טוב, אלופי צה"ל, חולון, פנטהאוז, מפלס אחד, בלי מדרגות, 129 מטר פלוס 69 מטר מרפסת היקפית. יש לנו פה יציאה, חבלי כביסה, יש לנו פה מקום לדוד, סוג של מחסן או לחוף. פה אנחנו בעצם יוצאים למרפסת, יש לנו חלונות, רשתות, פרגולה, יש פה ברז מים, כיור. אנחנו פה רואים בעצם פה את כל הנוף, יש פה מקום לרשת יונים. אפשר לראות שאנחנו פונים גם לצפון, גם למזרח, גם לצפון, גם דרום, גם מזרח. ושם זה בעצם המערב שלנו, זה המרפסת ההיקפית. ירד פה קצת גשם, קצת רטוב, אפשר לראות סוג של רייש. פה בעצם בית, המטבח, יש פה צנרת בכל הדירה. יש פה חדר ראשון, חלונות, יש פה כניסה לחדרים ושירותי אורחים. פה יש לנו בעצם עוד חדר שינה, חלון למרפסת, כיוון צפון, עוד חדר שינה, כיוון למרפסת לכיוון צפון, מזגנים פרטיים. פה יש לנו בעצם אמבטיה, יותר פה מקלחון, אין פה שירותים. פה יש לנו בעצם עוד חדר שינה אחד ענק של ההורים, ארון ענק, עם מרפסת, יש לנו פה מזגן פרטי, עם עוד חלון לכיוון צפון, חלון לכיוון דרום. עוד שירותים, יש פה עוד מקלחון, אפשר לראות, הכל מסודר.